ז'סמינה בוישה ממעלות תרשיחא, אימא לילדה מהממת בת 12, שהיא האושר והשמחה של החיים שלי, ועוזרת שלי. דבר ראשון הוא הטעם, וכמובן איכות של החומר גלם. כשבאים להזמין ממני עוגה, אז אני בעצם רוצה להגיש חלום לבן אדם. יש לי את השילובים הקלאסיים שכמובן אני הכי אוהבת, ונראה לי גם כל האנשים, שזה פטל, אגוזי לוז ושוקולד עשיר, שלמות של החיים בעיניי. אבל מצד אחר יש את העוגה של עוגת גבינה ופירות יער ושוקולד לבן, שזה שילוב כל כך קליל לאכול אותו, שהוא מתאים ממש לארוחת בוקר, ארוחת צהריים וארוחת הערב. אז יאללה, בואו נטעום כבר.